אספרגוס, מגזין הבריאות והכושר של רדיו סול, עורך ומגיש דוקטור אמיר נהוראי בונו. טרשת העורקים מהווה כיום את הגורם העיקרי למוות ולתחלואה מוקדמת בעולם המערבי. כ-16 מיליון איש, כן חברות וחברים, נפטרים מדי שנה מהתקפי לב ומשבץ מוחי. מחלות כלי הדם נובעות כמובן מטרשת עורקים ומתפתחות בהדרגתיות עקב תהליכים דלקתיים המתרחשים בדפנות כלי הדם עד עצרות חמורה של העורק או חסימה פתאומית. אין ספק כי מודעות לאורח חיים בריא תביא למניעת התפתחותה של מחלה זו ותוצאותיה. על כך ועוד אנחנו אומרים שלום וערב טוב לחברת המגזין, הדוקטור גילית שטיינר, מנהלת בית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט. ערב טוב לך דוקטור שטיינר. ערב טוב לכם. שלום שלום, ובכן כתב העת הרפואי הנחשב סטטוס מגזין היוצא לאור באנגליה הגדיר את הרשת העורקים כאחת משתי המחלות של המאה ה-21, אחרי מחלת הסרטן כמובן. כדי לדון בדרכי הטיפול והמניעה, אולי תחילה ברשותך כמה מילים בקצרה, מה הן הסיבות לטרשת העורקים? אז עוד שנייה לפני הסיבות, כמובן הסיבות בהקשר הנטורופתי, קצת דגש על התהליך ההתפתחות של טרשת. אז כמו שאמרת בפתיח, באמת זה קשור לנושא של תהליכים דלקתיים. התהליכים הדלקתיים האלה מתאפשרים כתוצאה מפעילות יתר של רדיקלים חופשיים, שהם חומרים בלתי יציבים שבעצם אנחנו נחשפים אליהם, אם זה בגלל תהליכים פנימיים בגוף, אבל בעיקר תהליכים חיצוניים, אם זה מזון שהוא מקולקל, מחומצן מה שנקרא, וברגע שיש עודף של רדיקלים חופשיים, יש עלייה באותם תהליכים דלקתיים שגורמים לפצע התרשתי. ובכל זאת, מהן הסיבות? בדיוק, אז מבחינת הסיבות, אם אני מדברת בהקשר הזה לסיבות התזונתיות, אז בוודאי ששומנים רבועים, שומנים שמקורם במזון מהחי, שוקעים בתוך הרובד התרשתי ומאבים את המשקעים. אם הזכרתי מקודם את אותם רדיקלים חופשיים, אז חסר של נוגדי חמצון, שאלה אותם חומרים שיכולים לפעול כנגד רדיקלים החופשיים, אם קיים כזה חסר בתזונה שלנו, אז בוודאי יש סיכון מוגבר לפתח טרשת עורקים. טרשת העורקים יכולה גם להתפתח כתוצאה מאכילה מוגברת של פחמימות פשוטות, של אותם דגנים לבנים, סוכרים למיניהם, שביותם בתוך הכבד הופכים לטריגליצרידים, זה סוג של שומנים, וגם הם, אותם שומנים טריגליצרידים, שוקעים בכלי הדם וגורמים להגברה של חסימה של העורק, וכתוצאה מזה לאותו התפתחות של טרשת עורקים. שומנים מסוג של טרנס, חסר של ויטמינים ומינרלים, כמובן אם בהקשר של הפעילות שלכם והמגזין שלכם, גם חסר פעילות גופנית. ברור. גורם לעלייה במשקל, לעלייה בקולסטרול, ובהחלט יכול להגביר את הסיכון להתפתחות של טרשת עורקים. הדוקטור שטיינר, לפני שניכנס לדרכי המניעה, נטורופתיים וכולי, אולי מספר תסמינים שהמאזינים או המאזינות שלה יוכלו ככה לדעת כדי להבחן, האם הם בכיוון של טרשת עורקים וחסימות כאלה או אחרות, יש איזה שהם תסמינים מרכזיים שיקל להבחין בהם? אז תראה, אחת הבעיות באמת במחלה הזאת שאין כמעט תסמינים מוקדמים, זאת אומרת הרבה פעמים התסמין מגיע כבר שהצרה כבר קיימת, שיש חסימה של 60-70-80% בעורקים, שאז נגרמת פתולוגיה, מחלה מסוימת, או שיש סימפטומים כמו קוצר נשימה או בעיה פתאום עייפות קשה בפעילות גופנית ותגובות כאלה. אנחנו מנצלים את זה בנטורופתיה, ואני בכלל עם המטופלים שלי ושולחת אותם לבדיקות מקדימות מניעתיות שיכולות לעזור. לצערי הרפואה הקונבנציונלית לא מאפשרת בדיקות כאלה בצורה גורפת, אבל אם אפשר לבקש מהרופא המשפחה לעשות את זה, אחת הבדיקות היא ההומוציסטאין. זה סוג של חומצת אמינו שנוצרת בצורה רעילה בתהליך טבעי בגוף. אבל הגוף לא מאפשר להומוציסטאין להתרבות בכמות שלו. כן זה יקרה כשיש עומס של או חסר של ויטמין B6,
B12 וחומצה פולית. ובדיקות הדם שמראות לנו רמות גבוהות של הומוציסטין בדם כבר יכולות להדליק איזה נורה אדומה שיכול להיות שיש איזה חסר. ההומוציסטין בעצמו גורם לאותו נזק בשכבה הפנימית של העורק ויכול לגרום לאותה טרשת, לאותו נמק ראשוני בעורק. אם כי גם חשוב להזכיר, כפי שאת אפילו אמרת לנו מספר פעמים כאן במגזין, שבסופו של דבר תשקיף הדם אינו בסופו של דבר אינו נותן לנו את התמונה המלאה, כי לעולם אנחנו לא יודעים מה קורה ברקמות השונות. נכון, אבל במקרה של ההומוציסטין זה בהרבה יותר מדויק מסתם כמות של ויטמין או מינרל אחר. רמת הומוציסטין גבוהה בדם היא גורם בפני עצמו במחקרים בשנים האחרונות לנזק בעורקים, ורק הנושא של ההומוציסטין יכול להראות לנו את הקשר בין אנשים שמגיעים לבתי חולים עם רמות קלאסיות, תמיד היו מקשרים את מחלות הלב והכלי הדם כרמה גבוהה של כולסטרול, רמה גבוהה של כולסטרול ה-LDL, הרע במרכאות, וגם רמה נמוכה של ה-HDL, והרבה אנשים היו מגיעים לבתי החולים עם רמות תקינות של כולסטרול ועדיין עם טרשת עורקים, ומה שגילו זה באמת את רמות ההומוציסטין הגבוהות. אז בהחלט מקשרים את זה בקשר די ישיר. רמה גבוהה של הומוציסטין, ואני מתכוונת, עם רמות תקינות בדם במעבדה, זה בין 5 ל-15, מבחינתי מעל 7 זה כבר נורה אדומה. וחייבים להסתכל ולראות מה אורח החיים של האדם, מצבי לחץ, חסר פעילות גופנית, הרגלי תזונה שלו ולפעול בהתאם. עוד סימפטום שיכול לעזור לנו בבדיקות הדם זה רמה של CRP. סירי אקטיב פרוטאין, או שנקרא חלבון תגובתי סי. כן, הזכרנו אותו. גם הוא מראה על תגובות דלקתיות בגוף, וכמו שציינת בפתיח שוב, מחלת הרשת העורקים, יש בה מעורבות של חומרים דלקתיים. זאת אומרת, היא מחלה דלקתית לכל דבר, ואם יש עלייה של ה-CRP, ועוד פעם, נורה אדומה, שאולי יש פה איזה תהליך דלקתי, שאולי קשור לכלי הדם. אנחנו נעזרים, אני נעזרת בקליניקה שלי גם באבחון שנקרא אירידולוגיה, שהוא אבחון דרך גלגל העין, ששם אני יכולה לראות בעיות של זרימת דם וכלי דם עוד לפני שהבעיה קיימת, ובאמת להטריע בפני המטופל על החולשה שיש לו בכלי דם. זאת אומרת, אנחנו מבינים שבסך הכל יש לנו מספיק אפשרויות כדי להבחין באותם תסמינים מרכזיים שעלולים להוביל לאותו סיכון מוגבר לחלות במערכות כלי הדם, באמת... או תרשת העורקים. עכשיו, הבעיה העיקרית היא באמת שאין איזה תסמינים מוקדמים. הרבה פעמים שהבן אדם כבר מרגיש משהו, אז כבר יש חסימה משמעותית. זאת אומרת, אם אדם באורח חייו מתנהל בצורה כזאת שהוא לוקח אחריות על בריאותו וכו', הוא מיוזמתו צריך ללכת ולבקש לעשות, לערוך את הבדיקות האלה. נכון, בוודאי. בהחלט. אוקיי, עכשיו כמובן אי אפשר להימנע, ואולי זה חשוב ביותר עבור המאזינים שלנו. אנחנו מבינים שלרפואה הקונבנציונלית, פרט לאי אלו טכניקות פולשניות, אין מזור לתופעות האלה, אבל מה הן דרכי המניעה הנטורופתיות? אנחנו מבינים שזה בעיקר קשור לתזונה, כך אנחנו מבינים. בהחלט, בהחלט. אז קודם כל, אם דיברנו על נושא של פחמימות פשוטות וכמחים לבנים, אז בוודאי לגרום לכך שהתזונה תכיל בעיקר דגנים מלאים, אם זה אורז מלא, שיבולת שועל מלאה, חיטה מלאה, שיפון, כל סוגי הדגנים. כמובן, כמות גבוהה מאוד או תכולה מאוד גבוהה של נוגדי חמצון, מה שנקרא אנטי-אוקסידנטים. הנוגדי החמצון בתזונה מגיעים בעיקר ממקור של פירות וירקות. אנחנו מוגבלים ביום לא לאכול כמות גבוהה של פירות וירקות, לא יותר מ-2-3 מנות של פרי ביום, אבל הפירות צריכים להיות עם רמה מאוד גבוהה של נוגדי חמצון. זו הסיבה, דרך אגב, שאנשים עם נטייה לבעיות בכלי דם, או אנשים שעושים פעילות גופנית עצימה מאוד, ההמלצה היא לקחת אפילו תוסף של נוגדי חמצון כדי להגביר את הצריכה המוגברת של הגוף לאותם נוגדי חמצון. כמובן להימנע ככל שניתן ממזונות שומניים, בוודאי מהמזון מהחי השומני, למעט צריכה של דגים שומניים מהים הצפוני, כמו סלמון, מקרל, קוד, הליבוט וטונה, שמכילים חומצות שומן מסוג אומגה 3, שידועות כפועלות כנוגדות דלקת. ולכן, כמו שציינו מקודם, אם תרשת עורקים עם מחלה דלקתית, היינו רוצים להכניס הרבה חומרים נוגדי דלקת בתפריט שלנו. עוד חומרים נוגדי דלקת כאלה שומניים, זה צריכה מוגברת של שמן זית, של שמן קנולה, כמובן בכבישה קרה, שלא עבר חימום. אבוקדו יכול להיות מקור טוב לחומצות שומן מסוג אומגה 9, שגם הם נוגדות דלקת.
תמיד כשאנחנו מדברים על מחלות לב, אנחנו תמיד מזכירים את אותו פרדוקס צרפתי שבעצם מציין את זה שהצרפתים אוכלים הרבה מזון שומני ומלא קולסטרול, ומצד שני גם שותים יין אדום. כן, אבל שכחו רק דבר אחד, שהצרפתים גם אוכלים הרבה מאוד ירקות. כן, גם. זה לפחות על פי אחד המחקרים שראיתי לפני מספר שבועות. נכון, הם אוכלים הרבה ירקות ושוב זה אותם נוגדי חמצון, אבל מה שהתגלה בעצם ביין האדום, כמות מאוד גבוהה של חומרים שנקראים פוליפנולים, שהם סוג של נוגדי חמצון. אז הנושא הזה של נוגדי חמצון בתפריט בהחלט חשוב, ולכן היא פה הייתה ההמלצה על שתייה של כוסית יין אדום ביום, שמכילה כמות גבוהה של נוגדי חמצון. הדוקטור שטיינר, ברשותך מספר שאלות של מאזינים שנכנסו לדף הפייסבוק והגיעו לצ'אט התוכנית שלנו כאן ממש בדקות האלה, אבל נתחיל בשאלות שהגיעו עד לתחילתה של התוכנית. ובכן, דורה מתל אביב שואלת, האם יש מזונות על שהם הטובים ביותר למנוע את אותה הסתיידות עורקים שמובילה בסופו של דבר אל טרשת העורקים? אז בגדול אותם מזונות העז, זה מן הסתם מזונות שיכילו כמות גבוהה של נוגדי חמצון. אחד המובילים שאני אוהבת זה הברוקולי. הוא מכיל ויטמין E, שהוא בעצמו בצורה טבעית נוגד חמצון, ומונע היווצרות של קרישי דם, שהם גם אחת הבעיות של אותה טרשת. ויש בו כמות גבוהה מאוד וגדולה מאוד של לוטאין, שזה הפיגמנט הירוק שבו, שהוא בעצם מנטרל לנו את הנושא של הרדיקלים החופשיים, הוא מפחית קולסטרול, ולכן הוא מאוד מאוד חשוב, אז זה הברוקולי. עוד מזון על בהקשר הזה זה הבצל. הבצל מכיל תרכובות גופרית, החריפות שלו באה מאותם תרכובות גופרית, והחומרים האלה מדללים את הדם, הם בעצם חומר מוצל, חומר גלם לחומר שנקרא ניטריק אוקסיד, שמרחיב ומדלל כלי דם, ולכן יכול לעזור במניעה של בעיות בכלי הדם, כולל גם הפחתה של לחץ הדם. אז זה הבצל. אוקיי. עגבניה אנחנו מזכירים הרבה בגלל הליקופן, אותו פיגמנט אדום שנמצא בה, שדווקא עולה זמינותו בתבשילים מבושלים עם עגבניה, יותר מאשר לאכול את העגבניה בצורה טרייה, דווקא רסק עגבניות, רוטב עגבניות, כמובן ללא סוכר, שהוא טבעי לחלוטין, יגביר את הזמינות של הליקופן. זה משהו שחשוב בהחלט לנושא של רדיקלים חופשיים. הדוקטור שטיינר, ברשותך ממש בקצרה, כי כבר חרגנו ממכסת הזמן שלנו, אבל השאלות כאן רק הולכות ומתרבות. ובכן, דניאל מאלת, מדריכת אירובי מאלת, שואלת, האם נכונה העובדה שנשים מוגנות מהתפתחות הרשת העורקים עד גיל המעבר יותר מגברים בגלל ההורמון הנשי, האסטרוגן? בהחלט, בהחלט. עד באמת גיל המעבר, רמת האסטרוגן התקינה בדם מונעת בעצם את העלייה של הקולסטרול הרע, ה-LDL. וברגע שיש ירידה של האסטרוגן, יש עלייה של רמות הקולסטרול הרע, ובהחלט הסיכונים של נשים בגיל המעבר לפתח טרשת עורקים עולים ועולים עם הגיל, בגלל אותה סיבה, בוודאי. אוקיי, סימה מירושלים שואלת, קראתי באינטרנט שאחת הסיבות לטרשת העורקים היא עישון, האם עישון פסיבי משפיע בצורה זו או אחרת גם על טרשת העורקים? משפיע אותו דבר ואולי אפילו יותר, כי המעשנים האקטיביים יש להם איזה סוג של פילטר בסיגריה, לנו המעשנים הפסיביים אין. ובאמת אחד התוצרים של האישון, של האשן, זה ניקוטין שהוא יחד מלווה, יחד עם רדיקלים חופשיים. זה שריפה שבאה בשילוב עם החמצן. זאת אומרת שאישון סיגריות זה רדיקלים חופשיים, וזה מה שיכול להתחיל את כל הבעיות שלנו בתוך כלי הדם. אז מעשנים פסיביים לאו דווקא מוגנים יותר. ולפני סיום, הדוקטור שטיינר, שאלת אולפן, האם מחלות רקע משפחתיות כגון שבץ מוחי או התקפי לב מגבירים את הסיכון לפתח את הרשת העורקים? בהחלט, כי ברגע שיש טרשת עורקים, בעצם נחסמים העורקים הראשיים בגוף. אם זה עורקים הכליליים, העורקים שמובילים את הדם ללב, אז עלול להתפתח התקף לב. ואם זה העורקים למוח, אז עלול להתפתח שבץ מוחי. ואם זה לכליות, זה אי ספיקת כליות. עכשיו, זה שקיים כבר מקרה כזה במשפחה, רק מדליק נורה אדומה שקיימת כבר טרשת עורקים אצל מישהו במשפחה.
האם זה גנטי או לא, אז אנחנו בדרך כלל לא מסתכלים על זה כגנטיקה, כמו הרגלי אכילה לא נכונים, הרגלי חיים לא נכונים, שעברו בתורשה מאב לבן, מאמא לבת, ולכן בהחלט צריך לשים לב, הסיכון יכול להיות גבוה, ואותו ילד במשפחה עם הורי אחד או שניים במצבים האלה, צריך בהחלט לפתח מודעות גבוהה יותר לאורך החיים שלו, להרבות בפעילות גופנית אירובית, ולאכול נכון. האם הוכח קלינית אי פעם, מההיבט הנטורופתי כמובן, שאנשים שבגלל מחלות רקע משפחתיות, שהסיכון אצלם היה גבוה, באמצעות טיפולים מניעתיים, כגון תזונה וכולי, פשוט מנעו את התפתחות המחלה אצלם? בהחלט, יש לא מעט מחקרים בעניין הזה, אם זה בתזונה, אם זה גיבוש של תוספי תזונה ושינוי אורח חיים נכון, הפחתת מתחים, שגם מתחים משפיעים על הנושא של כלי הדם וטרשת עורקים, שינוי אורח חיים בהחלט, בהחלט יכול לעשות את ההבדל בין מישהו עם פוטנציאל במשפחה לבין מישהו שיהיה בריא לחלוטין למרות שקיים הפוטנציאל הזה. הדוקטור גילית שטיינר, היינו ממשיכים לשוחח איתך עוד המון המון, אבל את יודעת, הזמן קצר וגם כך חרגנו מהזמן, והמפיקה מעבר לקיר הזכוכית כבר מנפנפת לי בבעלה. ובכן, הדוקטור גילית שטיינר, מנהלת בית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט, תודה רבה ושבוע טוב ומבורך. תודה לכם, שבוע טוב. שלום, שלום, שלום. ביי.